נו נכון, היי, אני יעל, והיום רציתי להראות לכם את הבגדים החדשים שלי לקולקציה של החורף של תמנון. אז נתחיל מהחולצה הזאתי, כאילו זה לילדים אבל. נתחיל מהחולצה הזאתי. בחולצה הזאתי יש כל מיני פרחים וכאלה, וכתוב עליה You are beautiful. היא ורודה, מאחורה זה חלק והיא מסגרת. עכשיו זוכתם חולצה עם פסים, ככה, ופה יש פרח. הנה. אוקיי, עכשיו רגע. וזה חולצה כזאת, חולצה לבנה חלקה, אוקיי, ויש עליה פפיון, ופה יש כתב כזה באנגלית של יפה מאוד כזה, כאילו של משהו. ופה יש תחרה כזאת. רגע. זאת תחרה כזאת. זה תחרת צמא כזאת. שהיא עולה 20 שקל. ועכשיו נתחיל זה של הסווידרים, אוקיי? זה סווידר כזה עם כוכב, שהכוכב הוא כזה מנומרים כאלה. זה סמלה כזאת. זה סמלה. זה יכול להיות גם חולצה, אבל זה גדול עליי, אז זה יכול להיות סמלה. אז ככה, זה סוודר. וזה עוד סוודר עם פסים. אוקיי. כל הבגדים האלה זה על תמנון. אוקיי, אז זה פסים כאלה. זה גם סוודר כזה. זה לא חולצה רק. וזה חולצה ארוכה עם פסים של זברה כאילו. זה החולצה ארוכה. וזה חולצה של חתול. רגע. של חתול. הנה כזה חתול. אוקיי, ופה יש כזה מין תחרה. לא רואים אותה פה ממש. וזה תחרה. לא רואים אותה פה ממש. וזה חתול עם שפם. זה חתול עם שפם עם פפיון של נצמא. זה ממש חמוד בעיניי. זה חולצה לבנה, ארוכה כמובן, עם לב, שבלב יש כאילו זה ככה. פה יש החולצה הלבנה, ופה זה תחרה כזאת עם כל מיני פרחים וזה. אז זה ככה. אוקיי.
וזאתי חולצה כזאתי עם נצנצים של דגל אנגליה, ממש יפה. פה מאחורה זה חלק. ועכשיו מעיל אור, לא מעיל אור. הוא לא מעיל אור רגיל, הוא עם ריבועים כאלה, כאילו משבצות. אוקיי, זה ככה. קצת גדול עליי. זה גם עם כפתור כאן. כאן. וזה גם עם ריצרץ, שהכפתור הוא בצוואר, וגם עם ריצרץ. וזה. בגלל זה לא כדאי נראה לי מפה לצלם את זה.